קרדיטים לסוחרים. האם המערכת מזינה באופן מסוים קרדיטים קבועים שווים לכולם? לא, אבל לכל יחידה שאת מכינה יש קרדיטים. נגיד, זו יחידה, בוא נלך ליחידות, אנחנו הולכים ללוקיישן, בתוך הלוקיישן נניח הולכים למתחם עבודה משותף, בתוך המתחם יש כל מיני יחידות, בתוך היחידה יש בעצם את כמה קרדיטים, תוך מספר קרדיטים. עכשיו ברגע ששייכת סוחר ליחידה, הוא יקבל את מספר הקרדיטים. כלומר, כדי לשנות את הקרדיטים, אז צריך לערוך את זה ביחידה. סליחה. צריך לערוך את זה במשרד, זה מספר הקרדיטים. מספר הקרדיטים נמצא בתוך היחידות. אוקיי? ברגע ששייכת סוחר חדש ליחידה מסוימת, או שאת רוצה לשנות את מספר הקרדיטים, משנים אותם דרך היחידות.